יורד מהשמיים. אנחנו שומעים את זה ממך, בהחלט אנחנו מקבלים איזשהו עידוד אולי בכל זאת. אני מאוד מודה לך אורי בץ, תודה רבה לך יקירי. כל טוב. ועכשיו, ראשון כלכלי, הפינה על כלכלה והעסקים שנוגעים לכיס שלנו, בשיתוף איגוד לשכות המסחר. עכשיו אנחנו לאחד הסעיפים אולי המעצבנים בחשבון ההוצאות החודשי, ארנונה, או המס המוניציפלי. אם חשבתם שזה מעצבן, תגידו תודה שאין לכם עסק, כי שם המחירים קופצים ללא עזרה בשיעור של עשרות אחוזים. איגוד לשכות המסחר פנה ליועץ המשפטי לממשלה בבקשה שיעשה סדר באופן שבו משרד הפנים מאשר את העלאות הללו, ועכשיו מחכים שם לנועל חדש שאולי ישפר קצת את המצב. חבר הכנסת לשעבר אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר, שלום לך מכובדי. שלום רב לכם ושלום רב לכל המאזינות והמאזינים. כן, רוב האנשים מכירים את נושא ארנונה מהצד הפרטי של דיור למגורים, בדרך כלל 40-50 שקלים למטר רבוע לשנה אחת, עליות בארנונה, הן כבר מתבטאות בכמה עשרות שקלים בחודש. איך זה במגזר העסקי? תראה, מנחם, אני חייב להדגיש שהעוול הזה, שאני קורא לו עוול הארנונה או עושק מס הארנונה, הוא נוגע לכל משקי הבית וגם למגזר העסקי. הוא חמור יותר מאשר למגזר העסקי, אבל אני רוצה שכל אישה ואיש בישראל ידעו שהמס הזה הוא מס נבזי, שפוגע בהם בחוסר הגינות. ואני אומר את הדברים באחריות מלאה לאחר הרבה עיסוק בנושא. תראה, אנחנו יודעים, רק אני אומר בקיצור כמה דברי רקע, אנחנו יודעים שמס ארנונה עולה באופן אוטומטי. על פי נוסחה חצי המדד יוקר המחיה, חצי המדד השכר במגזר הציבורי. והנה בשנת 2020, על פי המדד הזה, אוטומטית עולה מס ארנונה בכל מדינת ישראל, ב-2.58%. אז היית יכול לחשוב כרגע, אומר, רגע, כל הרשויות המקומיות מקבלות תוספת, across the board, כולם, לא יוצא מן הכלל, שהם הסתפקו בזה. היו, אני מוכרח לומר לך, מנחם עיריות שאמרו, אנחנו נוריד את מס העירייה, את מס ארנונה. למשל, עיריית פתח תקווה, שנתיים מורידה את מס ארנונה. היא בונה את הגידול בהכנסות על הרחבת המגזר העסקי, הרחבת הבנייה, ולא על העלה אוטומטית. אז היינו יכולים לחשוב רגע שרשויות מקומיות יסתפקנה בכך. לא, הן לא מסתפקות בזה. הן משתמשות בסעיף שנקרא בקשה להעלאה חריגה. מה זה העלאה חריגה? צריכים להיות נתונים מאוד מיוחדים, מאוד יותר. בנוסף על העלה אוטומטית, יצדיקו על החריגה. אבל הולכים איפה שנוח, וניסו להפוך את העלאה החריגה לנורמה, ממש לנורמה. ב-2012 משרד הפנים אמר, אני לא יכול לעמוד מול הבקשות האלה, אני נותן אור ירוק לעלות את מס ארנונה, כל מי שמבקש פחות ב-5%. עכשיו, איפה הבעיה שלי היום? הבעיה שלי היום היא בהתנהלות משרד הפנים. ההתנהלות כאילו שמדובר כאן באיזה עבודה במחפרת, שמגישים בקשות חריגות. אני רוצה שמס הפנים יפרסם קבל עם ועדה בדיוק מי ביקש על החריגה. מה היה הנימוק שלו? מה ההצדקה שלו לבקש על החריגה? ונוסף על זה, שאם הוא כן מחליט לאשר, אם משרד הפנים מחליט לאשר והוא הקובע, שמשרד הפנים יאמר לו מה הנימוקים שלו לכך. אני חושב שכשמעלים מיסים לעם ישראל ולמגזר העסקי, צריך באופן מאוד מאוד ברור להסביר מדוע. לא לפעול באפלה. אני דורש מהם ודרשתי מהם כמה פעמים, בעיקר מהמנכ״ל, אמרתי לו, תפרסם את הדברים הפשוטים הללו. אל תפעלו בחשיכה. אל תעלו מיסים כאילו שאתם מנסים להסתיר מידע מן הציבור. זוהי בעייתי המרכזית היום. תגיד לי, עד כמה ארנונה, אוריאל לין, היא בעצם גורם משמעותי בהוצאות של בית העסק? אחד הגורמים המרכזיים בהעלאות של בית העסק לאחר השכר העבודה זה מס הארנונה. מס הארנונה שוחק עסקים, ואני לא אומר את זה סתם, 44 אלף עסקים קטנים ובינוניים נסגרו בשנה הקודמת. זה טרגדיה, כל עסק שנסגר זו טרגדיה למשפחה. אגב, יכול להיות שאמת כתוצאה מהעלאת הארנונה גם יכול לגרום לסגירת עסקים? בוודאי. אני אתן לך דוגמה, תעשייה שנדרשה לשלם 1.5 מיליון מס ארנונה, עברה לטורקיה. היא אומרת, שם אני משלמת 50 אלף.
זה סכומים אדירים, זה יכול להיות בדיוק אותה נקודה שבה העסק יכול ליפול. אני לא רוצה לומר שעסקים נפלו רק בגלל זה, אבל אנחנו צריכים לעשות מה שאפשר כדי להקל על עסקים וגם להוריד את יוקר המחיה. אבל כשמדובר במאבק מול רשויות המדינה, שזה בעצם מהלכים מונופולים באופן מוחלט, אז לפתע פתאום כל שרי הממשלה הפכו להיות חגבים. מדהים. כשמדובר במאבק מול המגזר העסקי, הם כולם ענקים. טוב, הנה נושא נוסף מעניין מאוד. תודה רבה לך. חבר הכנסת לשעבר אוריאלי, נשיא איגוד לשכות המסחר. תודה על השיחה המעניינת הזאת. תודה. תודה מנחם, תודה וכל טוב. מנחם הורוביץ, עושה עניין. פרסומות וחוזרים.